שלום. לפעמים קנאה גורמת שנאה, לפעמים קנאה מתהפכת להערכה גדולה. אנחנו רואים את זה היום באופן פלא. אירופה הייתה מאוד שונאת את עם ישראל. כולנו יודעים, שואה. בשנה האחרונה קיבלנו מתנה, לא שמנו לב. 10% באנטישמיות ירדה באירופה. ומאידך, חוסר אכפתיות בפלסטינים, כבר לא מעניינים אותם יותר. זה חלק מנבואה שתחת היותך עזובה ושנועה, ושמתיך מסוס עולם גאון דור ודור. אנחנו גם רואים את זה קשור ביציאת מצרים, יש פסוק פלא, פלא, פלא. המצרים שמחו ביציאת מצרים. נשמע לנו פלא, הם תיעבו אותנו. לא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם כי תואבה אלה מצרים. תואבת מצרים כל רועי צאן, פתאום שמח מצרים בצאתם. שמח? ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. הם מוחאים להם כפיים. איזה יופי, אתם יוצאים וזה. את רוצה צמיד אחד, קחי שניים. המהפך הזה, המהפך הרוחני הזה, הוא מעשה אבות סימן לבנים, ואנחנו רואים אותו מתגשם בימינו. יהי רצון שנזכה לראות איך ראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך במהרה בימינו, אמן ואמן. לא נשכח, מחר יש בחירות, מצווה לבחור, כדי שהמדינה תהיה יותר מלאה אור, מלאה תורה, מלאה אמונה, מלאה אחווה, מלאה קדושה, שהקדוש ברוך הוא יגיד עליה, ישראל אשר בך יתפאר.